אוהב אותך. ישר הוא אמר לי, יש לך שלישייה? הייתי ככה. מה? שירות בתי הסוהר, שלום. לרשותכם מערכת ניתוק שיחות לכלל בתי הסוהר. הלו. נירון. אם היית יודע כמה עדינה אני, היית אוכלת לעצמך על כל מכה שהבאת לי. יכולה להעניש אותי עכשיו, שלא יהיה לי קשר עם הילדות. נימצתי כל החיים לצפות למשפחה שלמה שבחיים לא תהיה לי. נימצתי. הלוואי, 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 ה